אוקיי, טוב. אז אנחנו בעצם מדברים על שינויים בחומר, או בעצם אנחנו נתמקד יותר בנושא של תגובות כימיות, ואיך אנחנו מנסחים אותם, כותבים אותם, וגם יודעים לקרוא אותם ממש בכימיה עצמה. ואנחנו בעצם מדברים על תהליכים שבהם יש לנו מעברים בין סוגים שונים. כלומר, אם יש לנו יסוד, אם יש לנו כמה יסודות שמתחברים, אז הם הופכים ביחד לתרכובת. לעומת זאת, אם יש לנו תרכובת ואנחנו מפרקים אותה, אז היא יכולה להתפרק גם בנושא של יסודות. עכשיו, יש גם את התהליך של יצירה והפרדה של תערובות, אבל זה מבחינתנו זו לא תגובה כימית. זה בעצם תהליכים שונים שאנחנו נדבר עליהם בשיעור, ממש בשיעור הבא, שנדבר על תערובות והפרדת תערובות. אז בעצם כשאנחנו מדברים על שינויים כימיים, אנחנו מדברים על שינויים בתכונות עצמן. כלומר, יש לנו תכונות שהן תכונות פיזיקליות, שזה התכונות שאנחנו יכולים למדוד אותן, תכונות שאנחנו מכירים ופוגשים של מסה, נפח, צורה, זה לא בהכרח תכונות שלמדתם בשיעור פיזיקה, זה הרבה פעמים מבלבל אותנו, כי מסה ונפח למדנו במדעים, אבל אנחנו עדיין מגדירים אותם בתור תכונות פיזיקליות, בעיקר כי אפשר למדוד אותן. תכונות כימיות הן דווקא יותר מדברות על הנטייה של החומר, לבצע איזושהי תגובה כימית, שזה בעיקר או להתפרק או להתחבר, כלומר, אם אני עכשיו מוסיף מלח למים, אז המלח נמס... אוי, אני צריך ללכת להוציא את הדואר. בסדר. אז אם אני בעצם מוסיף מלח למים, אז המלח נמס, כן? יש ממש איזושהי תגובה כימית שמתרחשת שם. נושא של החלדה שאנחנו מדבר עליו, זה ממש תגובה כימית, ולכן אנחנו ממש מגדירים בתור תכונה כימית. אז מתוך התכונות האלה גם שינויים פיזיקליים וכימיים הם בעצם נגזרים מזה. אז שינוי פיזיקלי זה בעצם שינוי שהוא קשור למראה ולצורה. אם אני מוסיף חומר, מוריד חומר, חותך אותו, משנה כל הדברים האלה, אז זה שינוי פיזיקלי. שינוי כימי זה ממש שינוי שבו אני מקבל חומר חדש. Okay, חומר חדש, תגובה כימית או תהליך כימי, ממש אנחנו מקבלים חומר שהוא חדש לחלוטין עם תכונות חדשות. Okay, זה משהו שמאוד מאוד חשוב לזכור, שבעצם תגובה כימית, אחד הסימנים שלה, זה שיש לנו תכונות שהן חדשות לחלוטין שלא היו בחומרים הישנים שלנו. עכשיו, אחד הדוגמאות, זה בצורך העניין, דווקא לשינוי פיזיקלי, זה שינוי מצב צבירה. כשאני עושה שינוי של מצב צבירה, אני לא מקבל תכונות חדשות, אני רק מקבל את אותם חלקים מסודרים בצורה שונה, אבל בצורך העניין, קרח ומים זה אותם חלקיקים, אין שם חלקיקים חדשים, זה בעצם שינוי שהוא שינוי פיזיקלי. שינוי כימי יותר דורש דווקא תגובה בין החומרים, ואנחנו תכף נראה איזה סוגי תגובות יכולות להתרחש לנו. אוקיי? שאלות על החלק הזה? אוקיי. אז בעצם אנחנו מדברים בעיקר על נושא של יסודות ותרכובות. אוקיי? אמרנו, תערובות, הם יש להם תהליך שונה, ואנחנו נדבר עליו בשיעור הבא של איך בעצם תערובת נוצרת ואיך היא מתפרקת. כשאנחנו מדברים על תהליכים כימיים, אמרנו, אנחנו בעיקר מזהים תכונות חדשות. תכונות חדשות זה אומר, אם פתאום יש איזשהו שינוי של מצב צבירה, בלי שחיממתי או קיררתי את החומר. כלומר, אני עכשיו יכול לחמם מים והמים ירתחו, אבל אם אני עכשיו מוסיף לצורך העניין, אם אתם זוכרים זה ככה, אני ממש מחזיר אותם אחורה לניסויים שעשינו, עשינו ניסוי שלקחנו סודה לשתייה וחומץ. כן? אני לוקח סודה לשתייה, שזה אבקה, וחומץ, שזה נוזל, ושאני מערבב ביניהם נוצר גז, כן? ממש נוצרות בועות וקצף. כלומר, לא יכול להיות שהגז הזה נוצר מחימום, לא חיממתי. ולכן, אם נוצר מצב צבירה חדש, כמו גז, אז אני מסיק שהיה פה איזשהו תהליך כימי. אם היה לי פה איזשהו צבע חדש, או ריח חדש, או משהו כזה, זה גם מטביע לי על איזושהי תכונה כימית חדשה, ולכן זה בעצם ממש תהליך כימי. אז כל הרבה הזה, גם בעיבורות, אבל גם משקע, זה בהחלט סימנים שמראים לנו שאנחנו קיבלנו תהליך כימי ולא תהליך שהוא תהליך פיזיקלי. אחת הדוגמאות לזה זה נניח אפייה של לחם, כן? שאנחנו מוסיפים לחם, מה אנחנו עושים? לוקחים בצק ומוסיפים למים. תראה, לוקחים קמח ומוסיפים מים, קמח זה אבקה, מים זה נוזל, ואז הקמח תופח. עכשיו, מה זה אומר תופח? זה אומר שנוצרים בו גזים, ממש נוצרים בו גזים, אחד הגזים שאנחנו מכירים גם, חמן דו חמצני, הוא בעצם מה שגורם לנפח של הלחם, הוא מה שגורם לו לתפוח, זה גם הפורים או הבועות האלה שאתם רואים בלחם או בפיטה או לחמניה, לא משנה מה, זה ממש איפה שנוצרו הבועות האלה של הפחמן הדו-חמצני, ולכן אפייה של לחם או יותר נכון תפיחה של לחם, זה ממש תגובה כימית. וגם להראות שתגובה כימית, כן, זה לא בהכרח דבר מסוכן,
הרבה מאוד מהאוכל שאנחנו אוכלים נוצר בעזרת... אבל בעזרת... זה לא כתוצאה מחימום, האפייה שלו, הדפיחה שלו? לא, אתה לא מדבר על האפייה, אוקיי? אני מדבר לא על האפייה שאתה מכניס לתנור, אוקיי? אם אתה רוצה עכשיו להכין בצק, כן? לא יודע כמה יצא לכם להכין בצק, אבל כשמכינים בצק, לפני שמכניסים אותו לתנור, נותנים לו לתפוח. פשוט מכניסים אותו, משאירים אותו באיזשהו מקום, בדרך כלל מוסיפים שמרים, השמרים בעצם הם מזרזים את התהליך, הם יוצרים את התהליך, והוא מתנפח, הוא לא נאפה, הוא לא נהיה קשה, הוא בהתחלה תופך, ואז אתה מכניס אותו לתנור. אוקיי? אוקיי. אז בעצם אנחנו מדברים על שלושה סוגים שונים של תהליכים כימיים, בעיקר לפי מה קורה. אם אנחנו מדברים על חיבור או הרכבה בין חומרים, אנחנו קוראים לזה תהליך הרכבה. תהליך שבו אני יוצר תרכובת חדשה, שאני לוקח חומרים, מחבר ביניהם, תהליך של הרכבה. לצורך העניין, אם אני לוקח ברזל וחמצן ומחבר ביניהם, אני מקבל חלודה. זה מה שקורה. ברזל, אם נשאר חשוף לאוויר הרבה מאוד זמן, הוא מחליד. זה ממש חומר חדש, זה לא שהברזל פתאום הפך לנוזל או לגז או משהו כזה, הוא פשוט קיבל ממש חומר חדש. חלודה זה חומר שהוא שונה, אנחנו רואים גם בצבע, גם במרקם, זה ממש תגובה שהיא תגובה כימית בין החמצן שהיה באוויר לבין הברזל שהיה בחומר עצמו. מהכיוון השני, אני יכול לעשות דווקא תהליך של פירוק. כלומר, במקום לחבר דברים, אני מפרג דברים. אז לצורך העניין, אני חבקת אפייה זה איזשהו חומר מסוים, כי היא מתפרקת, כן? היא מתפרקת בתגובה כימית לפחמן דו-חמצני, לעוד כל מיני חומרים, אבל אלה בעצם החומרים שנוצרים. אז תגובה של כימית יכולה להיות או הרכבה או תגובה של פירוק, ויש בעצם סוג שלישי שזה סוג של הרכבה, זה פשוט הרכבה עם חמצן. כלומר, בעירה זה בעצם שיש לי איזשהו חומר שהוא מתחבר לחמצן. אז כל מה שקשור לכל הדלקים, כן? עץ, נפט, פחם, כל הדברים האלה שהם מגיבים עם חמצן, אנחנו קוראים לזה בעצם בעירה, אבל אנחנו קוראים לחשבון שבעירה זה סוג של הרכבה. פשוט הרכבה עם חמצן, זה הרעיון המרכזי, וזה ההבדל בעצם בין תהליך הרכבה רגיל לבין תהליך בעירה. אז אלה בעצם שלושת סוגי התהליכים שיכולים להתרחש מבחינתנו. שאלות על החלק הזה? אוקיי. עכשיו, בעצם כשאנחנו מסתכלים על תגובה כימית, אנחנו מדברים על מה היה לפני ומה היה אחרי, ואנחנו נתנו לזה שמות, קראנו להם מגיבים ותוצרים. מגיבים זה מה שהיה לפני, מה שיצר את התגובה, לכן קוראים מגיבים. תוצרים זה מה שנוצר, זה מה שנוצר בעקבות התגובה, שזה בעצם אומר מה היה לי בסוף התהליכים, וכשאנחנו כותבים תגובה כימית, אנחנו תמיד כותבים אותה משמאל לימין. בסופו של דבר אנחנו נרצה לכתוב את התגובה הזאת בעזרת כן, אותיות כימיות, בעזרת סימול כימי, ולכן זה באנגלית, אז אנחנו כותבים משמאל לימין, כלומר המגיבים בצד שמאל, והתוצרים בצד ימין, אז, ואם יש לנו כמה, אז אנחנו פשוט מחברים אותם בעזרת פלוסים, כן? זה ממש שיש פה קצת מתמטיקה, לא צריך לעשות חישובים, אבל יש פה קצת מתמטיקה, נניח, אם אני לוקח נטרן וכלור, ואני מחבר ביניהם, אני מקבל נטרן כלורי, או בשם היותר פשוט שלו, מלח בישול, המלח שאנחנו אוכלים, נוצר ממש מחיבור של שתי היסודות האלה. אז שתי היסודות האלה הם בעצם המגיבים, אוקיי? הם היו לפני, ונטרן כלורי הוא התוצר, וכיוון שיש לי פה שני מגיבים, אז אני שם ביניהם פלוס, אוקיי? אני לא רושם נטרן כלור, אני רושם נטרן כלור פלוס ביניהם, זה ממש אומר שיש פה שני חומרים שונים. בסופו של דבר אמרתי, אני רוצה לכתוב את זה בעזרת סימול כימי, כלומר נטרן, הסימול הכימי שלו זה NA, כלור, הסימול הכימי שלו זה CL, ונטרן כלורי, הסימון זה NaCl, אוקיי? אז אני בסופו של דבר רוצה להגיע לרמה הזאת, ואני אומר, אתם גם צריכים לדעת לקרוא את זה. כלומר, אם אתם מקבלים תגובה כימית שהיא כתובה בשפה כימית, אתם צריכים להבין מה זה אומר. עכשיו שוב, אני לא מצפה מכם לזכור מה זה NA, אוקיי? בשביל זה יש לכם את הטבלה המחזורית, אז רשום לכם NA, אתם לוקחים את הטבלה המחזורית, מה זה NA? אבל מה זה אומר ה-S הזה? ה-S והג'ימאר. אז הנה, רשמתי פה, ה-SG זה בעצם מציין לי את המצב צבירה, אוקיי? שוב, אתם לא צריכים לדעת מראש מה יהיה המצב צבירה, הרבה פעמים גם אי אפשר לדעת מראש, זה בעיקר שאם אתם תתקלו בזה באיזשהו מקום בהמשך, שתבינו מה זה אומר. זה בעצם אומר לי שהנטרן היה במצב של מוצק, סוליד, הכלור היה במצב של גז, G, והנטרן הכלורי שנוצר, הוא גם היה במצב של סוליד, מוצק.
אוקיי? אם זה היה נוזל, אז היינו משתמשים באות L של ליקוויד. אפשר להביא את הטבלה המחזורית למבחן? אמרתי, לא רק שאפשר, אתם תקבלו אותה ממני. במבחן עצמו יהיה לכם את הטבלה המחזורית, כי אי אפשר לעשות מבחן בכימיה בידיו, אבל אתם תקבלו ממני את הטבלה ולא את הטבלה, כי אני מניח שאתם על הטבלה שלכם, אלא בדרך כלל אני לא מחלק אותה, ואז אתם ככה עובדים עליה תוך כדי, אבל אתם תקבלו את הטבלה הסטנדרטית, אני אשלח לכם בדיוק גם איך היא תראה הטבלה במבחן. אוקיי, שאלות לגבי מגיבים ותוצרים? אוקיי. אז בואו נראה את זה כמה תרגילים. התרגילים האלה אנחנו פתרנו אותם בשיעור, אז אני לא רוצה להקדיש להם יותר מדי זמן, אלא רק ככה לעבור ולתת דגשים. אבל אם יש לי צורך עניין ברזל וגופרית, שהופכים לתרכובת של ברזל גופריתי, זה אומר שהיה לי פה לפני ברזל וגופרית, ואחרי היה לי ברזל גופריתי. אז את הברזל ואת הגופרית אני שם בצד שמאל, אני שם ביניהם פלוס, כיוון שהם שני חומרים שונים, חץ ימינה לתוצר שלי, שהוא בעצם ברזל גופריתי. אז שאני מקבל שימי, יהיה רגע אורם, אז שאני מקבל איזשהו משפט בעברית, הדבר הראשון שאני עושה, אני קודם כל מסדר את זה משמאל לימין לפי המגיבים והתוצרים. מה הייתה השאלה אורם? אנחנו נכתוב את זה עם אותיות באנגלית, אנחנו חייבים לרשום גם S למטה, או כאילו את המצב הצבירה של החומר? לא, כיוון שאתה לא יודע מה המצב הצבירה של החומר. אתה צריך לדעת לקרוא את זה, לא לכתוב את זה. אוקיי? ואם אני מחבר נגיד גופרית עם זהב, זה זהב גופריתי? אם זו התגובה הכימית, אז כן. אני לא יודע אם התגובה הכימית הזאת היא אפשרית, כן? זה לא שכל כימי אפשר לעשות, אבל כן, זה יקרה, זהב גופריתי. אבל רואי, כאילו, יש הבדל בין האמירה של הדברים, כאילו, אי אפשר להגיד גופרי, ברזלי, משהו כזה, כאילו. אני אגיד לכם, זה אפילו לא, אותי זה לא מעניין איך זה נקרא בעברית, כי אני עוד רגע יהפוך את זה לאותיות באנגלית. אז האם זה ברזל? לא, אבל גם באנגלית אפשר להפוך את זה? הסדר לא משנה, הסדר לא משנה. לפחות בכיתה ח' הסדר לא משנה. זה לא קריטי. מה שכן קריטי, ואני רגע ירוץ קדימה, לתגובה עצמה, ש... אתם רואים, שמתי פה S ו-FE, מה שמאוד מאוד חשוב, שה-E תהיה קטנה. Okay? זה כן חשוב, כי בעצם ברזל, ככה אני יודע שבעצם יש לי פה שני יסודות שונים, יש לי את FE ויש לי את S. גם הייתי כותב את זה הפוך, כן? גם הייתי כותב S-FE, okay, לצורך העניין, כן, אני יכול לכתוב פה S-F-E, E. Okay? מבחינתכם זה אותו דבר. כן? זה לא קריטי, כי אם אתם קוראים את זה ואתם קוראים את זה, אתם מבינים שיש פה בעצם ברזל וגופרית. זה כל מה שאתם צריכים לדעת, לפחות בשלב הזה. אז הסדר של האותיות לא משנה, ולכן גם הסדר בעברית לא משנה. מה כן משנה? מגיבים בצד שמאל, תוצרים בצד ימין. אוקיי? עוד שאלות לגבי זה? טוב, אז שוב, יש פה עוד כמה תרגילים, אז אמרתי לצורך עניין, אם אני מסתכל על תהליך הפוך, כן, פירוק מים לחמצן ומימן, רגע, אני אוכל פה את הקשקוש, אז בעצם זה אומר שהמגיב שלי במקרה הזה היה מים, מים היו לפני, והתוצרים שלי הם חמצן ומימן, כן, כלומר, אני מסדר את זה שוב תמיד משמאל לימין, מגיבים בצד שמאל, תוצרים בצד ימין, זה משהו שמאוד מאוד חשוב לבוא ולהקפיד עליו. וגם כאן, בסופו של דבר, אם אני ממשיך הלאה, אז אני אסדר את זה עם הנוסחאות הכימיות. עכשיו, אני לא מצפה מכם גם לזכור נוסחאות כימיות בעל פה, אפילו לא של מים, למרות שראינו את הנוסחה הזאת כבר הרבה מאוד פעמים, אבל אני לא מצפה שתזכרו שום נוסחה בעל פה, כמו שאני לא מצפה שתזכרו שום סימול כימי בעל פה. אוקיי? הכל יהיה כתוב, הכל יהיה מסודר. הדבר היחידי שאני צריך שתדעו, שאם אני נותן לכם נוסחה כימית של מים, כן? אתם צריכים לדעת לקרוא את זה. כלומר, אם אתם מסתכלים כרגע על נוסחה כימית של מים, שזה H2O, אז מה יש במולקולה הזאת? ממה היא מורכבת? משתי H ו-1O. שתי אטומים של... ו-O1, אוקיי? זה ככה נראית מולקולה של מים. שני H, שני אטומי H, שזה שני אטומי מימן, ואטום אחד של חמצן. את המספרים אתם צריכים לדעת לקרוא. אוקיי, אם יש מספר קטן לפני, אז אמרנו, זה בעצם אומר
יש כמה אטומים מאותו סוג, אם אין מספר, זה אומר שזה אחד. יש רק אחד. שאלה. כן, אורן. במבחן אנחנו נרשום נוסחאות כימיות, או שרק צריך לדעת איך להבין אותן? שוב, אתה יכול לקבל ממני להניח משפט כזה, אוקיי? ואתה תצטרך להפוך אותו לנוסחה כימית. אתה יכול לקבל את זה דווקא הפוך במצב כזה, ואני מבקש ממך להגיד לי מה קורה פה. ואתה תקבל את הדבר הזה, אתה צריך להגיד לי מה הדבר שמתרחש כאן. כאילו, אבל יש את זה שהם מדגישים בכתיבה, נגיד, לא יודע, אני זוכר שאימדת אותנו זה שנה שעברה, או בתחילת שנה הזאת, על כל מיני דגישים שאתה כותב נוסחות כימיות. אז כן, זהו, אנחנו דיברנו על שפה כימית דווקא בנושא של תרכובות, אז אולי אנחנו נעשה גם על זה חזרה, על הדגשים של מתי המספר הקטן, מתי המספר הגדול, אבל זה, אם תסתכל, זה מופיע בנושא של תרכובות. בסדר? איך מים, איך חמצן ועוד מימן זה, כאילו, אם יש חמצן אחד ומימן אחד, יש במים שתי H. כי הנוסחה הזאת היא לא נוסחה טובה, היא לא נוסחה מלאה. אנחנו בשלב הזה לא לומדים איך לאזן נוסחאות. אבל בגדול זה אמור להיות HO. אז אני אומר, זה אמור להיות מאוד מאוד שונה. אני לא רוצה כרגע להיכנס לנושא הזה, כי זה נושא בפני עצמו, זה טכניקה בפני עצמה של איך מאזנים נוסחאות וכל הדברים האלה. תשאירו לי משהו ללמד אתכם גם שנה הבאה, כן? כיתה ת' נלמד איך מאזנים נוסחאות, כיתה ח' אנחנו רק לומדים איך לכתוב את הנוסחאות. בסדר? עוד שאלות על החלק הזה? אוקיי. אז באמת, אם אנחנו ממשיכים, אז עוד סוג נוסף של תהליך כימי, שהוא תהליך כימי חשוב, הוא נקרא אלקטרוליז. אוקיי? אז אני רוצה שגם נדבר קצת על התהליך הזה, ונבין מה קורה שם ולמה זה קורה, ולמה זה בעצם סוג של תהליך, מבחינתנו תהליך כימי. אז כך, בעצם אנחנו מדברים פה כמה מושגים על יונים, כן, שדיברנו עליהם, שזה מצב שבו יש לנו מספר לא שווה של פרוטונים ויונים. בעצם יש לנו שני מצבים, או שאיבדנו אלקטרונים, מזכיר לכם שאנחנו יכולים או לאבד או לקבל. אם איבדתי אלקטרון, הפכתי לחיובי. יש לי פחות אלקטרונים, אני פחות שלילי. אם קיבלתי אלקטרון, אז אני שלילי. אם קיבלתי מטען למדנו ש... את זה היום בבוקר, לא? כן, כן, אמרתי. זה רק רענון, כן. כך בחשבון שכאילו הנושא הזה היה אמור להיות ככה כמה תקופה אחרי, אז אני אומר, זה הרעיון. עכשיו, מזכיר לכם שגם שיש לנו תרכובת יונית, תרכובת יונית זה תרכובת שבה יש לנו מתכת ועל מתכת, כן? בעצם מתכת ועל מתכת שהן מתחברות אחת לשנייה ויוצרות תרכובת יונית, וכשאני לוקח תרכובת יונית ואני מוסיף אותה למים, אוקיי? אני מוסיף אותו למים, אז היא מתפרקת מחדש. והוא מה שקורה, בעצם אני מקבל מה שאנחנו קוראים לו תמיסה יונית. כן, תמיסה יונית זה מצב שבו יש לי לצורך העניין פה מים, ויש לי פה יונים חיוביים ושליליים, אוקיי? שמפוזרים. כלומר, אין לי פה את המצב הזה של הגביש, שהכל פה כביכול ניטרלי, כי יש לי בעצם מספר שווה. פה עכשיו יש לי את הפלוסים והמינוסים, והם חופשיים. כן, הם יכולים להסתובב להם בכל אחד מהמקומות. בסדר? אז זה קודם כל ההתחלה של אלקטרוליזה ואיך זה מתחיל. עכשיו מה קורה? אני לוקח תמיסה יונית, אוקיי? ואני מחבר לאיזשהו זרם חשמלי. עכשיו אני רוצה פה ככה קצת לקשקש על המסך, שיהיה לי יותר נוח להסביר לכם. אז ככה, אני לוקח פה, יש לי תהליך של זרם חשמלי. עכשיו אנחנו עוד לא למדנו חשמל, אנחנו נלמד חשמל, אבל עקרונית מה שקורה בעצם, יש לי פה צד חיובי וצד שלילי. עכשיו, הזרם חשמלי, עקרונית, זורם בכיוון הזה, אוקיי? עכשיו, מה שקורה, יש לי פה בעצם זרם של אלקטרונים, כן? של מטען שלילי, שמגיע לאזור הזה. כלומר, פה בנקודה הזאת יש לי הרבה מאוד אלקטרונים. אוקיי? עכשיו, האלקטרונים האלה הגיעו מכאן. כלומר, היה לי בעצם מעבר של אלקטרונים מצד ימין לצד שמאל. ומה שאתם רואים פה, זה בעצם יש לי פה שני מוטות, כן? הם מוטות מתכת, הם מוליכים חשמל. אז אם עכשיו התחלתי, בהתחלה הכל היה בסדר,
אבל אם עכשיו לקחתי מוט חשמלי, והוספתי לו הרבה מאוד אלקטרונים, אז המוט עצמו הוא נהיה שלילי. והמוט השני, מה איתו? הוא נהיה חיובי? כאילו כמנו? שיון, אמרנו, שיון מאבד אלקטרונים, הוא הופך ליון חיובי. האם המוט שלי איבד אלקטרונים, אז מה קרה למוט שלי? הוא עצמו? חיובי. נהיה חיובי. כלומר, יש לי פה מוט שלילי ומוט חיובי, אוקיי? אני אסמן את זה בתור פלוסים, זה לא שיש פה באמת פלוסים, אבל זה איזושהי דרך נוכל להבין את ההבדל. יש לי פה מוט שלילי ומוט חיובי. בסדר? עד כאן שאלות? אוקיי. עכשיו פה מתחילה העסק להיות מעניין. כי מה קורה? יש לי פה, אני מזכיר לכם, זה התמיסה היונית. יש לי פה, אתם רואים, מיונים שהם חיוביים, אוקיי? יש לי פה, עושה את זה אולי בשחור, הכתומים הם חיוביים, כן? יונים חיוביים, והירוקים הם שליליים, הם יונים שליליים. עכשיו אנחנו אמרנו, רגע, אם יש לך פה משהו חיובי ומשהו שלילי, אז תהיה לך תנועה, כן? המוט האלקטרונים החיוביים נמשכים למוט השלילי, אוקיי? הם ממש נעים לכיוון שלו. כל היונים החיוביים זזים למוט השלילי, וכל היונים השליליים זזים למוט החיובי. אוקיי, אמרנו, יש בעצם כוח של כוח... כי הם רוצים לחפר על החסר, כאילו? זה לא עניין של... קודם כל, אתה יודע, רוצים, אנחנו לא אוהבים להשתמש במילה רוצים, אלא הם רצון, הם יונים. אבל יון חיובי, שהוא, יש לו סביבה לידו שהיא שלילית, הכוח הוא כוח משיכה. כלומר, בעצם הוא, לא רק שהוא נמשך לזה, הוא גם נדחה מזה. הוא נמשך לכיוון הזה, זה מה שקורה לו. זה פשוט התופעה, כן? זה לא עניין של רצון בחירה, זה פשוט תופעה. זה פלוס למינוס ומינוס לפלוס. אפשר להגיד שהם שואפים להיות ניטרלים? אז אני אומר שוב, אני בכוונה, אני פחות מעדיף להגיד שואפים, אבל בוא נגיד, ניטרלי זה מצב יציב עבורם, אוקיי? ולכן, אם הם יגיעו למצב שהוא ניטרלי, אז זה יותר, זה עדיף, כלומר זה יציב. שיהיה איזון. זה יהיה איזון, יפה. עכשיו, מה קורה בעצם בדבר הזה, כן? מה קורה בתוך המוט עצמו? בואו ננסה פה ככה לעשות את זה קצת יותר גדול בצד. יש לי פה נניח מוט, אוקיי? המוט הזה עכשיו אמרנו הוא... מה זה לא כותב לי? מה עשה? רגע. אוקיי, שנייה. אז יש לי פה את המוט השלילי. אוקיי? יש לי פה יונים שהם שליליים. קודם כל שאלה שנשאלה בצ'אט, למה היונים השליליים והחיוביים לא מתחברים בתמיסה? כי בעצם התמיסה עצמה יש לה את כל המולקולות מים מסביב. בעצם המולקולות מים עוטפות את כל היונים ולא נותנות להם להתחבר. אוקיי? זה בעצם מה שקורה בתמיסה. התמיסה ממש פירקה את זה ולכן היא לא נותנת להם להתחבר מחדש. אוקיי, אז עכשיו אמרנו יש לנו פה את המוט השלילי. אוקיי? ומגיע לפה עכשיו יון חיובי. שוב, יון חיובי זה יון שחסר לו אלקטרון. ממש חסר לו אלקטרון. אז עכשיו, אם הוא מגיע לאזור הזה, והוא מקבל אלקטרון, כן? אם הוא עכשיו מקבל אלקטרון, והוא היה חיובי, היה חסר לו אלקטרון, והוא קיבל אלקטרון, אז מה יקרה עכשיו למצב של היון הזה? ניטרלי. הוא היה ניטרלי. כן? אמרתי שוב, היה לי פה איון שהוא חיובי, עכשיו הוא קיבל אלקטרון, ולכן הוא בעצם מפסיק להיות חיובי. אז הוא חוזר למצב הראשוני שלו, למצב הניטרלי, הוא חוזר להיות אטום, כן? אז קיבלתי פה אטום, עכשיו זה קורה הרבה מאוד פעמים, שוב, איון חיובי, מקבל אלקטרון, נעלם לו המטען. איון חיובי, מקבל אלקטרון, נעלם לו המטען. כלומר, כל היונים שמגיעים לכאן, הם מפסיקים להיות יונים. הם חוזרים להיות אטומים, ניטרלים. אוקיי? עכשיו, מה יקרה בצד השני? תחשבו, לכאן מגיעים יונים
שיש להם עודף אלקטרונים. אז מה יקרה לאלקטרונים שלהם? זה הם, נגיד והם החיובים נגיד לקחו שתי אלקטרונים, אז הם הופכים להיות שליליים, לא? הם לא יקבלו שתי אלקטרונים, הם יקבלו רק, הם יקחו רק אחד, אם חסר להם אחד, הם יקחו אחד. אה, ככה זה עובד? אמרנו, המצב הניטרלי זה המצב היציב. אוקיי? כלומר, ברגע שהאטום הגיע למצב היציב, אין שום סיבה בעולם, אלא אם כן אני מכריח אותו, אני מאלץ אותו, אבל אין שום סיבה בעולם שיגיע אליו עוד אלקטרון. אוקיי? Okay. אז אם אני עכשיו בכיוון ההפוך, מגיעים אליי איונים עם עודף אלקטרון, למקום שבו חסר לי אלקטרונים, אז מה יקרה לאלקטרונים שלהם? יש מישהו רעיון? יעברו למות. הם בעצם יעברו למות, מה שקורה פה, הם ממש מוסרים, כן? פה יש לנו כאילו מסירה של אלקטרון, האלקטרון עובר אל המות, אוקיי? Okay? ועכשיו, במקום הוא היה שלילי, עכשיו הוא הפך לניטרלי. כלומר, בשני הצדדים, היונים איבדו את המטען שלהם והפכו להיות ניטרליים. עכשיו, מה יקרה לאלקטרון הזה פה? הוא ממשיך לטפס, כן? ממשיך לטפס, והוא עובר הלאה, לכאן. כלומר, כל הזמן יש לי תנועה של אלקטרונים, ולכן הצד הזה, כל אלקטרון שהוא מקבל, הוא ישר מעביר אותו שמאלה, והצד הזה תמיד יהיה לו פה, את העודף של האלקטרונים. זה בעצם זרם חשמלי, זה מה שהזרם החשמלי יוצר. הוא יוצר לי מוט אחד חיובי, מוט אחד שלילי, ולכן תמיד האיונים החיוביים ילכו למוט השלילי, והאיונים השליליים ילכו למוט החיובי, הם שניהם יעשו את המעבר של האלקטרונים, ושניהם יחזרו למצב הניטרלי. זה בעצם מה שעשינו בתהליך האלקטרוליזה. כן. בתמיסה היונים החיוביים והיונים השליליים, כאילו הכמות שלהם שווה? זה תלוי איזה חומר, אבל אם אנחנו נצור... מים, מדברים על מים, לא? לא, תלוי איזה חומר, מה המומס, כלומר, מה היונים. אם זה נניח NACL, אז ב-NACL יריך באמת מספר שווה של פלוסים ומינוסים. ולכן תמיד יהיה את היחס. אבל זה לא תמיד ככה, אבל... אנחנו נדבר פה על המקרה הפשוט. בדרך כלל שנדבר על אלקטרוליזה, נדבר על מקרה פשוט, לא על מקרה... אלקטרוליזה זה התהליך שבו יש, הופכים את כל היונים לניטרלים? כן, כי בעצם, למה זה אגב, למה זה פירוק? תחשבו, אנחנו התחלנו, היה לנו בהתחלה NACL, נכון? היה לנו NACL, שזה תרכובת, נכון? עשיתי תהליך של אלקטרוליזה, בסופו של דבר, מה קיבלתי? קיבלתי NA ניטרלי, וקיבלתי CL ניטרלי. כן? זה תהליך פירוק. לקחתי תרכובת, ופירקתי אותה ליסודות שלה. עוד שאלות על הנושא הזה? טוב, אני אמחק פה את כל הקשקושים. זה אבל איזושהי דרך ששוב זה מדגים לכם. כלומר, יש פה שוב את המעבר של אלקטרונים, ואז אתם רואים... רואי, אתה יכול לאשר את תומר? כן. ואתם רואים, החיוביים זזים אל המוט השלילי, השליליים זזים אל המוט החיובי, וזה בעצם התהליך עצמו. אוקיי? עכשיו, אני אסכם את זה ככה כמה, בכמה משפטים, אז אמרנו, הרעיון הוא בעצם פירוק תרכובות. אנחנו מוסיפים תמיסה איונית, אמרנו שהיא מתפרקת לאיונים חיוביים ושליליים, ומחברים שני מוטות חשמליים, שדרכם אנחנו מזרימים חשמל. מוט אחד הופך למוט חיובי, מוט אחד הופך למוט שלילי. אוקיי? ברגע שיש לי שני מוטות עם מטענים מנוגדים, יהיה לי תנועה של איונים. ואמרנו, התנועה הפנימית תהיה למטען המנוגד. כלומר, האיון החיובי ילך למוט השלילי, והאיון השלילי ילך למוט החיובי, ובעצם מה שקיבלנו, קיבלנו בסופו של דבר את היסודות עצמם. אוקיי? קיבלנו ממש מתרכובת שני יסודות שהם נפרדים, דרך התהליך הזה של מסירה וקבלה של אלקטרונים. זה הרעיון המרכזי שעומד מאחורי תהליך האלקטרוליזה. אוקיי? עוד שאלות על התהליך הזה? אוקיי. עכשיו, סוג ספציפי של אלקטרוליזה, זה נקרא גם אלקטרוליזה של מים, כן? גם למים אפשר לעשות אלקטרוליזה, למרות שהם לא תרכובת יונית, למרות שמיים לא מוגדרים בתור תרכובת יונית, הם תרכובת מולקולרית, עדיין יש להם צד חיובי וצד שלילי,
ולכן אפשר לעשות את הדבר הזה, כן, זה גם אחת המעבדות שאנחנו עשינו את המעבדה הזאת, או שלא עשינו, אתם זוכרים? אלקטרוליזה של מים? לא נראה לי שעשינו. אז אנחנו נשלים אותה, אבל בעצם הרעיון פה הוא אותו רעיון, שוב, יש לנו פה צד חיובי, צד שלילי, ולכן יש לנו פה עצם פה ממש תהליך של הפרדה, מים הרי זה חמצן ומימן, אפשר ממש לקחת מים ולפרק אותם לחמצן והמימן. עכשיו פה אני לא מצפה לכם לזכור לאן החמצן הולך, לאן המימן הולך, כי זה פחות קריטי מבחינתי, אבל כן חשוב שתכירו שהרעיון אותו רעיון, כלומר לוקחים תרכובת ופרקים אותה ליסודות עצמם. בסדר? אגב, רק אם אני רגע יחזור לזה, אז באלקטרוליזה של תרכובת יונית, אני כן מצפה מכם שתדעו לצורך העניין ש-NA הופך לחיובי ו-CL הופך לשלילי. אתם זוכרים איך אנחנו יודעים מה חיובי ומה שלילי? לא זוכרים. נעשה חזרה על תרכובות. אבל בעצם אם יש לנו מתכת, מתכת הופכת לחיובית, על מתכת הופכת לחיובית. אוקיי, אז נטרן הוא בצד, כן, נטרן הוא בצד שמאל של הטבלה המחזורית, נטרן זה מתכת, אז הוא הופך לחיובי, לא, הוא על מתכת ולכן הוא הופך לשלילי. אז אם זה תרכובת יונית, א' היא נוצרת אך ורק ממתכת ועל מתכת, וב' אנחנו גם יכולים לדעת מראש מי מהם יהיה חיובי ומי מהם יהיה שלילי. אוקיי, כלומר אני יכול לבוא ולתת לכם שאלה במבחן, שבה אני אתן לכם תרכובת יונית, ואני אשאל אתכם מי ילך לצד שמאל ומי ילך לצד ימין. אתם צריכים לדעת מי ילך לצד שמאל ומי ילך לצד ימין, או יותר נכון, מי ילך לצד החיובי ולצד השלילי, כן? צד שמאל וימין לא משנה, לדעתי, הרי אפשר גם להפוך את זה. מי ילך לצד החיובי ומי ילך לצד השלילי, כן, צריך לדעת שזה תמיד יהיה מנוגד. כלומר, יון חיובי למות שלילי ויון שלילי למות חיובי. בסדר? עוד שאלות לגבי הנושא הזה? אז רואי כאילו כל העל-מתכות יימשכו לצד החיובי וכל המתכות לצד השלילי? בהחלט, בהחלט. אוקיי. זה תמיד כך. אמרתי, יותר נוח לזכור איזה איונים הם הופכים. הרי אמרנו, על-מתכת תמיד הופכת לשלילי, כן? כי על זה מילה שלילי. אז על-מתכת תמיד תהיה שלילי. אם על-מתכת תמיד תהיה שלילי, זה אומר שהיא תמיד הולכת למות החיובי. כן, אוקיי. אוקיי? כן. תודה. אוקיי. אז זה הרעיון המרכזי, עוד ככה שני מושגים שפגשנו וכן צריך להכיר אותם, נושא של שינוי אנרגיה, בעיקר להכיר את המושגים עצמם, שאם התהליך הוא תהליך פולט אנרגיה, אנחנו קוראים לו תהליך שהוא אנדותרמי, כן, אנדו זה פנימה, אז התהליך הוא בעצם דורש אנרגיה, ואם התהליך הוא פולט אנרגיה, אנחנו קוראים לו תהליך שהוא אקזותרמי. עכשיו שוב, אני לא רוצה בכם בשלב הזה לדעת מהו תהליך שהוא פולט אנרגיה או פולט אנרגיה ואיך הדבר הזה בא לידי ביטוי, אבל אחד הדרכים שאנחנו כן יכולים לדעת את זה, זה שינוי בטמפרטורה. כלומר, אם אני עושה איזושהי תגובה כימית ואני רואה שהטמפרטורה עלתה, זה אומר שהתגובה היא תגובה פולטת אנרגיה. אוקיי? אם הטמפרטורה עלתה, זה אומר שנוצר חום. אם נוצר חום, זה אומר שהתהליך עצמו הוא תהליך פולט אנרגיה. לעומת זאת, אם הטמפרטורה ירדה, אם הטמפרטורה ירדה, זה אומר שבעצם היה לנו פה השקעה של אנרגיה. Okay, ולכן התהליך עצמו הוא תהליך פולט אנרגיה או תהליך אנדותרמי. Okay? אבל זה בעיקר ככה להכיר את המושגים ובעיקר לדעת מה המשמעות של כל אחד. Okay, חברים, שאלות על החלק הזה? טוב, אז אנחנו נעצור... רגע...